ידוע שאדם אסור לו להזכיר את השם של אבא שלו סתם ככה, זה לא כבוד. הוא לא יכול להגיד, שואלים אותו איך קוראים לאבא שלך? מויש. הוא לא יכול להגיד ככה סתם, הוא צריך להגיד את אבא שלו, אבי מורי, מויש. הוא לא יכול להגיד סתם ככה, זה לא דרך ארץ. וזה הלכה בשולחן ערוך. אחי ורעי אהובי אשר כנפשי, רגע לפני שאנחנו עוברים לשיעור, אבקש את תשומת לבכם. אני מבקש את עזרתכם היום, לקחתי על עצמי, בסייעתא דשמיא ובעזרתכם הנדיבה, להחזיק את כולל הוראה ומשפט כהמשך של מורי ורבי הרב מאיר אהרון עליו השלום. מוריי ורבותיי, אנא ממכם תעזרו לי להחזיק את הכולל בהרחבה, בגשמיות וברוחניות, להחזיק את הדיינים, להוסיף עליהם, לעלות מחיל לחיל בתורה ויראת שמיים, והקדוש ברוך הוא ישלם לכם כגמולכם הטוב בבנה, בחיה, במזונו ובכול הרוויח ובסייעתא דשמיא, שתראו אותה בפועל ממש. כל שקל ושקל שאתם נותנים יחזור אליכם ביתר שאת, ביתר עוז, ותראו ברכה והצלחה בכל מה שאתם צריכים, גם בגשמיות, גם ברוחניות וגם בחינוך הילדים. למטה בתיאור הסרטון ישנו לינק שאפשר באמצעותו לתרום באופן ישיר. תבורכו מפי עליון. שאלה היא, האם האדם מותר לחתום את השם שלו? אז למשל אנחנו רואים דבר מעניין שכולם זוכרים. אני משה בן מימון הספרדי. הרמב"ם ככה כותב בהקדמה. אז הוא כותב על אבא שלו את השם של אבא שלו. אבל הפוסקים אומרים שכשאתה כותב אני בן זה, עצם זה שאתה כותב את המילה בן, זה כאילו שאמרת בן אבי מורי. למה? כי אמרת בן, אתה הבן שלו, זאת אומרת שהוא אבא שלך. אם היית אומר, אני בן אבי מימון, זה היה מותר. אז גם כשאמרת בן, זה מותר. אם זה מישהו אב חורג שגידל אותו? אב חורג שגידל אותו, אין תדינים של כיבוד הורים במובן הקלאסי הפשוט של העניין. אבל מהיות טוב מדרך ארץ וכולו, אבל זה לא חובה תורנית. אבל דרך אגב, אני משתמש בשאלה שאתה שאלת, האם בן אדם שהוא לא יודע מי זה האבא שלו הביולוגי, נגיד שהוא מאומץ, ויש לו אפשרות לפתוח בגיל 18 את תיק האימוץ ולדעת מי זה ההורה שלו, האם יש לו חובה ללכת ולחפש מי זה ההורה? ואני מקדים שלכאורה השאלה היא מפני שכל העניין של כיבוד הורים זה מצווה שהיא בין אדם למקום. היא לא בין האדם לחברו, כאילו הכרת הטוב פשוטה. זה הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לכבד את ההורים. ולכן גם אם ההורים לא צודקים, וגם אם ההורים הם לא בסדר, אתה מחויב. כאילו ממזר חייב לכבוד. גם ממזר שאביו הביא אותו בעבירה ועשה לו צער על כל החיים, הוא חייב לכבוד, כי זה משהו שהוא שמימי להקדוש ברוך הוא. אז לפי זה נשאלת השאלה, אולי באמת הוא בגיל 18, המאומץ הזה צריך להגיד, צריך לפתוח, חפש מי זה אבא שלו, אבל זה מעניין שהפוסקים אומרים שלא. הם אומרים שעצם זה שהאבא שלו מסר אותו לאימוץ, הוא ויתר על כיבוד אב. אבא שלו ויתר על הזכות של כיבוד אב, לא צריך לכבד את אבא שלו. לא צריך. למה? ואנחנו יודעים שכמה שזה קשה לכבד ההורים, כמו הגמרא אומרת שזה כבר קשה עוד יותר מאלה שיש להם הורים, ולכן עדיף לו, כמו שהוא אומרים, להשתחרר מזה. עכשיו, אנחנו רואים, מוצאים כמה פעמים בגמרא שגדולי התנאים, קודם כל בואו ניקח את רבקה אמנו. רבקה אמנו נשאלה על ידי אליעזר, בת מי את? אז איך היא אומרת? בת בתואל אנוכי. איך היא הזכירה את השם של אבא שלה? אז אומרים כי היא אמרה בת. בעצם אתה אומר בת, אז כבר זה לשון של כבוד. דוגמה נוספת אנחנו מוצאים בגמרא במסכת ברכות בדף למד דלת. אמר רבי יוחנן בן זכאי, אלמלא הטיח בן זכאי ראשו כל היום כולו, לא היו משגיחים אליו. זה היה כאשר, כמדומני, חוני המעגל שם התפלל ונענה, ואילו הוא לא נענה. אז הוא אומר, אם אני הייתי מתפלל, אז איך הוא קרא לעצמו בן זכאי? אבא שלו זה זכאי, איך אתה קורא לאבא שלך אלמלא הטיח בן זכאי את ראשו? אז התשובה היא כי הוא אמר בן, ברגע שזה בן זה מותר. דוגמה נוספת, יש לנו בפרק דה רב אלעזר, של רב אלעזר בן הורקנוס. אמר לו רבי יוחנן בן זכאי, בן מי אתה?
אמר לו, בן אורקנוס אני, כשרב אלעזר הגיע ללמוד תורה בירושלים אחרי 22 שנה שהוא לא למד תורה, אז הוא הגיע לישיבה של רבי יוחנן בן זכאי, שואל אותו רבי יוחנן בן זכאי, בן מי אתה? אז הוא אומר לו, אני בן אורקנוס. איך הוא יכל להגיד את השם של אבא שלו? כי הוא אמר, בן, זה מותר. אותו דבר בגמרא במסכת יבמות מצאנו. אמר לו רבי דוסה בן ארקינס, דוסה שמעתם או בן ארקינס שמעתם? איך הוא יכל להגיד את השם של אבא שלו ככה? כי הוא אמר בן. כשאתה אומר בן זה נתפס אחרת לגמרי. איפה יש לנו מקום שהוא קצת תמוע? לגבי יהושע יש דעה שאומרת ששמונה הפסוקים האחרונים של התורה כתב אותם יהושע, לא הקדוש ברוך הוא, לא משה רבינו, יהושע כתב אותם. ויהושע שם כותב במפורש, הוא משה בן 120 שנה. איך הוא קורא לרבא שלו משה בלי תואר של כבוד? עוד דוגמה אנחנו מוצאים, אותו רמב״ם שכותב אני משה בן מימון הספרדי, כמה פעמים בתוך ספר הרמב״ם הוא כותב ואבי מורי הוא מן האוסרים, אני מן המתירים ואבי מורי מן המסרים. למה הוא צריך להגיד אבי מורי? כפי הנראה הרמב״ם מתנהג פה בלשון של חסידות, זאת אומרת הוא לא היה חייב מעיקר הדין ככה לעשות. מצאנו עוד ראשון שאומר בסגנון אני משה בן מימון הרזו, שחולק עם הרמב״ן בספר המצוות, אז הוא כותב על עצמו זכריה בר יצחק, הוא לא מכנה את אבא שלו באיזשהו כינוי של גדולה, אבל כל זה זה מכיוון שהוא כותב בר, אז בכתיבה זה בסדר, אפילו באמירה זה בסדר. מה שאנחנו יכולים ללמוד מכל זה, עד כמה התורה מחייבת אותנו לשמור כבוד של ההורים, ושהקדוש ברוך הוא יעזור, כן? כשאנחנו שומרים על הכבוד של ההורים, אז כתוב שהסיבה לזה זה להרגיל את האדם לכבודו של הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים.